תושבי קריית שמונה יקרים ואהובים, בעזרת השם מחר יתקיימו הבחירות לרשויות המקומיות בעיר קריית שמונה. בקריית שמונה הפתק הזה שכתוב עליו שין סמך בראשות יהודה חיים הוא הפתק שיחכה לכם בקלפיות בכדי שתוכלו לשים אותו במעטפה הלבנה. זה הבחירה הנכונה. לגבי שאר האנשים שנמצאים בכל הקלפיות בארץ, שם יחכו לכם פתקים לבנים ריקים שעליהם לא רשום כלום. אתם צריכים לקחת את כחול, דווקא בצבע כחול, ולרשום עליו את האותיות שין סמך. שין סמך, ש"ס. גם אם תרשמו ש"ס בראשות יהודה חיים זה מצוין, אבל האותיות שין סמך הן קריטיות. בלי שיהיה רשום שין סמך, הקלף הזה, הפתק הזה לא עובר. לכן חשוב מאוד לא לשכוח את האותיות שין סמך, להכניס אותו בכל מקום שתהיו. בעזרת השם נעשה ונצליח. אנחנו מחכים בעזרת השם לקול שלכם, כדי שנוכל לעבוד הכי טוב בשבילכם. יהודה חיים כאן בשבילכם ולמענכם. יהודה חיים הבחירה